בוא נקריר פה. עכשיו הרבה יותר נעים. אם הייתי יכול לבחור כוח על, זה היה חייב להיות או להשתגר ממקום למקום, או לעצור את הזמן, לשלוט בזמן, שזה גם תמיד נראה לי שיא המגניב. איזה כוח על הייתי רוצה? באמת, נראה לי שנהיה פה די המוני. אז הייתי רוצה שאני אוכל לעבור ממקום למקום בככה. אבל גם תכלס כל כוח אחר היה סבבה. טוב, אל תקראי לה בבא תורני, אני אקרא לו. עכשיו, קדברות קורות בכוח המחשבה, הם אפילו לא צריכות את הפלאפון. שימו לב. מה הולך פה? מה זה הדבר הזה? ולמה יש לי מיקרופון ביד? אם הייתי יכול לבחור כוח על-טיווי, אני חושב שהייתי בוחר להשתגר. להשתגר ממקום למקום. פשוט לעשות פאק. רגע, אבל יש לי את זה בעצם קרה ב... אופה. יכול להיות שיש לי פה כוח על-טיווי ועלינו עליו? אני תכף אנסה להשתגר מהרעיון ונראה לאן אני אגיע.